אתה צועד על חבל דק מאוד. אל תנצל לרעה את טוב ליבי. זה אתה הצעתי לך שתי אפשרויות. או שתיקח את הכסף ותלך, או שתחזור תוך שבוע עם היתרה, ברור? ישנה גם אפשרות שלישית, אדוני. אני מציע לך רק שתיים. האם בעוד שבוע אני אקבל את ההתחייבות? מילה שלנו היא מילה. קסטר? טוב לכם, בין הפרשיות ההיסטוריות פרשת קסטנר היא מן הקשות שבהן. היא מעלה את הסוגיה הכואבת האם מותר לנהל מסע ומתן עם השטן כדי להציל ולו נפש אחת מישראל. הפרשה מחזירה אותנו להונגריה בחורף 1944. הנאצים פולשים, אבל באופק כבר רואים את סיום המלחמה. ישראל קסטנר, עורך דין צעיר, סגן יושב ראש הוועדה הציונית המחתרתית לעזרה ולהצלה, נושא ונותן עם האס-אס על גורל אחיו. הנאצים בפני תבוסה. ראש האס-אס הימלר מחפש הסדר נפרד עם המערב. ראשי הנאצים בבודפסט מבקשים אליבי ליום שבו יישפטו. בתפר הדק הזה מנסה קסטנר לתמרן. תקוותו להציל את כל יהודי הונגריה נכשלת. אייכמן נחרץ בדעתו להשמיד את כל היהודים, אבל קסטנר מצליח בכל זאת בהצלת המעט. שתי רכבות ובהן 1,700 ניצולים מגיעים לשוויץ, אלפים ספורים מגיעים לאוסטריה. היסטוריונים טוענים כי קסטנר הציל את הגטו, גטו בודפסט, מהשמדה ומנע רצח אלפים במחנות השמדה. אבל לא הכל ספורים כך. ב-1953 נתבע הדוקטור קסטנר ובא לבית המשפט המחוזי בירושלים להגן שם על שמו הטוב. מה שמו, מלכיאל גרינוולד, טען, קסטנר היה חלק ממנגנון ההשמדה, בשל שיתוף הפעולה שלו עם הנאצים אני רואה אותו כרוצח בעקיפין של אחיי היקרים. דברים קשים מאוד. קסטנר הפסיד במשפט הזה. הדוקטור בנימין הלוי, נשיא בית המשפט המחוזי, קבע כי הוא שיתף פעולה עם הנאצים כי מכר את נפשו לשטן. ב-1957 נרצח קסטנר על ידי מחתרת ימנית שביקשה להתנקש בראשי המדינה, וקסטנר היה הראשון ברשימה. בית המשפט העליון תהר את שמו, אבל כדרכן של אמירות חדות, של סיסמאות, דבקה בו ההאשמה של הלוי, קסטנר מכר את נשמתו לשטן. האומנם? מוטי לרנר, מחזאי, אילן רונן, במאי, ושחקני התיאטרון הקאמרי בודקים ובוחנים את קסטנר האיש ואת קשריו עם הנאצים. צוות מבט שני תיעד את ההתמודדות הזאת. הנה קסטנר, כתבתו של יהודה קווה. כבוד השופט, משפחתי, משפחת גרינוולד הענפה, נספתה יחד עם רוב יהודי הונגריה במלחמה. אני כבר הייתי למזלי בארץ. האם יודע העם שהדוקטור קסטנר הציל את בני משפחתו ואת ידידיו מידי הגרמנים, ובתמורה הוא התחייב להסתיר מן היהודים את האמת על אושוויץ ועל תאי הגזים? האם יודע העם? משולי הבמה מטיח מלכיאל גרינוולד, קשיש ירושלמי תימהוני, את האשמותיו הכבדות שפתחו את תיבת הפנדורה של פרשת קסטנר. ונכנסו בשקט, מבלי לפצות פה ובהכנעה, אל תוך המקלחות. כבוד השופט, ריח של פגר עולה בנחיריי. תהיה זאת הלוויה שמחה וצוהלת. את הדוקטור קסטנר יש לחסל. ובחצות לילה 4 במרס 1957, בשובו מעבודתו בעיתון ההונגרי ויקלט, בפתח ביתו נורה קסטנר ומת מפצעיו. רצח קסטנר היה רצח פוליטי שנסיבותיו לא פוענחו במלואם. גם השאלות הנוגעות לקשר עם הנאצים בבודפשט בשלהי המלחמה נותרו לא פתורות. האם להציל את מי שניתן להציל ולהפקיר את האחרים? האם להידבר עם הרוצחים ולו גם לשם הצלת איש אחד או קבוצת אנשים? האם קסטנר גיבור או משתף פעולה?
דילמות אכזריות של העם היהודי בתקופתו הקשה ביותר. היהודים והשטן. קסטנר והשטן. אז זהו, אני... המעורבות שלי בקסטנר האיש היא כל כך חזקה. אני לא... זאת אומרת, אני מצדיק אותו לאורך כל הדרך. ואני מתרץ הרבה דברים שלא לא נעימים, כמו ההתערבות לטובתם של פושעים נאצים במשפטי לין, וגם את זה אני... זאת אומרת, אני יכול להבין. איש 19 ו-21. מילו, את כל הדברים תמונה 2. את שניהם. חבורת שחקני התיאטרון מתאספים באולם החזרה. כולנו עבודים. איפה זה צריך להיכנס? תמונה 2. במקום זאת? על בימת התיאטרון הם ינסו להחיות את העבר. העימות עם הנאצים, מהירה על המנהיגות היהודית, יחסיו של קסטנר עם משפחתו ועם חבריו. תמונות בלתי אפשריות, מעולם בלתי אפשרי, בבודפשט, לפני 40 שנה. יאללה, נו, בואו נעשה. רגע. בעיני המשקיף מבחוץ יראו פרטים רבים כפרדוקס בלתי מובן, ואולי גם כמשהו שלא יאמן, כתב קסטנר ביומנו. אלה היו זמנים של טירוף. פעמים רבות נראו המאורעות כבלתי ניתנים לתפיסה, דמוניים. בעינינו אנו שחזינו הכל מבשרנו. דברים אלה אי אפשר להשיג בקנה המידה הרגיל של ההיגיון האנושי. בתחילת 1944 נראה היה כי המלחמה עומדת להסתיים. צבאות רוסיה הגיעו להרי הקרפטים ועוד מעט ייכנסו בשערי בודפשט. הגרמנים היו בתבוסה כללית ובנסיגה בכל החזיתות. המשטר הפשיסטי בהונגריה התכוון לנטוש את בריתו עם הגרמנים. אבל בבוקר יום ראשון, 19 במרס 1944, פלשו הגרמנים להונגריה והשתלטו עליה. בהונגריה 800 אלף יהודים. הקיבוץ היהודי הגדול האחרון שנשאר לפליטה. שנות המלחמה עברו עליהם בשלווה יחסית, נדמה כי הרעה לא תגיע אליהם. קיבלתי אחד פעם מכתבים, וביניהם היה הדוח של אושוויץ. התחלתי לקרוא את הדוח. קראתי. ואני שאלתי את עצמי אם באמת אפשר להבין את זה. ישבתי ופשוט לא יכלתי להאמין. זה היה הדוח על השמדה. הדוח, כן, אני זוכר את היטב. אני רואה לפניי את הדף האחרון. כתוב בו שאבא חשב נהרג 1,450,000 יהודים. מפורט בצרפת, זה מספרי. ועוד 300,000 שונים, 1,750,000. והמשפט האחרון, ועכשיו מתכוונים לקבל את יהודי הונגריה. אתה אדולף, בנו של אדולף קרל אייכמן? כן, עם הצבא ההונגרי מגיעים לבודפשט אייכמן ואנשיו לבצע את הפתרון הסופי. אייכמן מואשם בזה כדלקמן, הנאשם בתקופה שבין 1939 לבין 1945, ויחד עם אחרים, גרם להריגת מיליוני יהודים, בתורת מי שהיה אחראי על ביצוע תוכנית הנאצים להשמדתם הגופנית של היהודים. תוכנית הידועה בכינויה הפתרון הסופי של בעיית היהודים. כשאייכמן מתייצב מול מנהיגי הקהילה, הוא נוקט בשיטות הבדוקות שהוכיחו את עצמן בכל אירופה. הרגעה והטעיה. הוא מבקש שיתוף פעולה מצד המנהיגים, ומבטיח כי לא יאונה להם כל רע. אני הרי מודע לתעמולת הזוועה שנוהלה כנגדי בשנים האחרונות,
וזה רק טבעי שגם אתם תושפעו ממנה, כן? בכל אופן, למרות כל השמוצות שהושמצתי, אני מקווה שתיווכחו לדעת שאני אינני אותו הכלב צמא הדמים או אותה המפלצת השטנית ששמעתם עליה. אייכמן נאמן ליהודו, אבל הימלר, ראש האס-אס, מחפש כעת בסוף המלחמה דרך להפסקת המלחמה קודם התבוסה המוחלטת. אנשי האס-אס עומדים על אפשרויות הצלה תמורת כסף. הם אומרים יש על מה לדבר ונותנים פתח לתקווה חדשה. עד מהרה הם יוצרים קשר עם הוועדה הציונית לעזרה ולהצלה, קבוצה מחתרתית קטנה שפעלה עד עתה להצלת יהודים מפולין. קסטנר היה חבר בכיר בוועדה. חברי האחרים, אוטו קומוי, יואל ברנט ואשתו הנזי. קסטנר וברנט אחראים על הקשר עם הגרמנים. אין צורך להיכנס לבעלה, רבותיי, זהו רק ביקור נימוסים. יוסף לפיד, שהיה נער בגטו בודפשט, פוגש בשחקנים המנסים לשחזר את המציאות אותה חי. הוא צופה בקטע בו מתפרצים אנשי האס-אס אל משרדי הקהילה. לא נחרים מסמכים. אתם עוד תופתעו מאיתנו. אתם עוד תגלו שכל השמועות עלינו אינן נכונות. אנחנו היינו כל כך מפוחדים, כל כך מבוהלים, שהם לא היו צריכים להפחיד אותנו. וקסטנר היה היחיד שראה מעבר לסיטואציה המיידית את האפשרויות הטמונות בכך שגם הם רוצים משהו. הגדולה של קסטנר הייתה בזה שהוא הבין שמעבר למכונת הרצח בדרגים הפוליטיים הגבוהים מאוד יש גם שיקולים אחרים, והוא שיחק על השיקולים האלה. בעוד קסטנר מתחיל במסע ומתן חשאי עם עוזריו של אייכמן, מתחיל תהליך ריכוזם של היהודים מערי השדה בגטאות. הם מגורשים מבתיהם, רכושם מוחרם. קסטנר מקווה שיוכל לעצור את תהליך ההשמדה. אייכמן ינסה להונות גם אותו. הוא ייתן לו הנחות שונות, יסיר ממנו את הטלאי הצהוב, יתיר לו להשתמש בטלפון, יתייחס אליו כשותף למסע ומתן, אבל יהיה כל העת נאמן לייעודו המקורי. הפתרון הסופי של בעיית היהודים באירופה. בתמונות של אייכמן הפה של המעוות. מעוות, יש לו איזה עבית ימינה, ואחר כך גם הנזי ברנד סיפרה לי, כשנפגשנו אותה פה לפני החסרון, שהיה לו תיק כזה. ולקחתי את זה מזה, מהדבר החיצוני הזה, שהעיוות בפה. וכשחקן, עיוות, אם תנסה לעשות איזה עיוות, תנסה לבד לעשות עיוות בפה מול הראי בבית, ולחשוב על יהודים, תראה מה שזה עושה לך. אז מבחינה של לתפוס את המפתח של האיש הזה, זה נורא קל. מבחינה טכנית-מכנית, לא מבחינה נפשית, מפני שאי אפשר להבין את הדבר הזה, מה שהיה, מה שעבר לנו מאחור, כמו שאי אפשר להבין את כל האנשים שהשתתפו ברצח הזה. אני רואה שהבאתם את המקדמה. כן, רובו שטומן פירר, אבל... יפה, יש עוד כסף בכספון שלכם, אה? מאחורי התמונות, בעציצי הפרחים, בצינורות הביוב, כדי להברר את השטרות, כדי שלא יסריחו, מה? תפתח. השטרות האלה הגיעו רק אתמול מאיסטנבול, רובו שטומן פירר. השטרות חדשים ישר מבית הדפוס בוושינגטון. השטרות מסודרים בחבילות של $1,000, רובו שטומן פירר. במזוודה הזאת יש 50 חבילות, ובמזוודה השנייה... אפשר לוותר על הספירה, כן? אני במקומכם לא הייתי טועה. בפגישה עם אייכמן הוא משחק איש מלא ביטחון. זה מה ש... זה המוזר שאנשים ניסו לקחת את זה לגנותו. אייכמן ברעיון עם עיתונאי אמר שקסטנר יכול להיות היה איש אס-אס יוצא מן הכלל, הדרך שבה הוא ניהל את המסע ומתן. קסטנר ידע שזאת הדרך היחידה לעבוד על אייכמן. המחזה מראה את הצד השני, אייכמן הייתה לו משימה אחת. אני חושב שאם אפשר למצוא איזשהו קו מקשר, בלי חס וחלילה לעשות השוואות,
בין אייכמן ובין קסטנר הוא זה שקסטנר הייתה לו רק משימה אחת בחיים, זה להציל, ולאייכמן הייתה רק משימה אחת, זה להשמיד. עכשיו, שני אנשים עם משימות כל כך מנוגדות נפגשים יחד, ומוקד העניינים הוא איך כל אחד מנסה להשיג המשימה שלו ובלי שהשני ידע שזאת המשימה העיקרית. קסטנר חושב כי הוא דן עם אייכמן בגורלם של כל יהודי הונגריה. אייכמן משתה בו, הוא תובע סכומי כסף עצומים. תמורתם, כך הוא מבטיח, לא ייגע לרעה ביהודי הונגריה. קסטנר היה טיפוס, היה בן אדם מאוד מאוד אמיץ. אפשר להגיד על קסטנר כל מיני דברים, זאת הייתה אישיות מאוד מורכבת ואישיות לגמרי לא פשוטה, אבל דבר אחד ברור, שהוא היה איש מאוד מאוד אמיץ, ואינני חושב האם מישהו אחר היה יכול לקחת על עצמו את התפקיד הזה, כי הוא היה יכול לעמוד בזה, כי זה היה מתח בלתי רגיל, ואנחנו ראינו את קסטנר לא פעם כשהוא חזר מאיזושהי פגישה כזאת, שהוא היה רצוץ ושבור, אבל אני משוכנע שבזמן הפגישה הוא לא הראה את זה. מה זה נקרא שבור? פיזית שבור, זה היה מאמץ גדול מאוד, זה לא פשוט להיות במסע ומתן כזה או להיות בפגישה כזאת ולשחק את עוד נוסף לזה את הגיבור, הייתי אומר, בזמן שלא היה לה גם באופן מוחלט שום כיסוי. הרי כל העניין הזה היה בנוי על בלף מההתחלה עד הסוף. אם יורשה לי, אדוני, ראשי הסוכנות באיסטנבול מאוד מודאגים. נודע להם על ההוראה לשאת טלאי צהוב, וכן על השמועה שעומדים לסמן גם את בתי היהודים בסימן צהוב. אני מציע לך לא לפעול על פי שמועות, ברנט. זה אתה עשיתי כלפיכם מחווה. ואם המסע ומתן בינינו יתקדם כפי שאני מצפה שיתקדם, זאת לא תהיה המחווה האחרונה. רוברט שטומבנפיר, אני חוזר ואומר, שולחי אינם זקוקים למחוות, הם זקוקים להתחייבויות. שלא ירוכזו יהודים בגטאות, שלא יהיו טרנספורטים. קסטנר! אתה צועד על חבל דק מאוד. אל תנצל לרעה את טוב ליבי. זה אתה הצעתי לך שתי אפשרויות. או שתיקח את הכסף ותלך, או שתחזור תוך שבוע עם היתרה, ברור? ישנה גם אפשרות שלישית, אדוני. אני מציע לך רק שתיים. האם בעוד שבוע אני אקבל את ההתחייבות? מילה שלנו היא מילה. קסטנר? אייכמן מנסה להשיג את שיתוף הפעולה של קסטנר. קסטנר, בעזרת סכומי כסף גדולים, משיג מאייכמן אישור להצלת 600 איש. זו ראשיתה של הרכבת, רכבת המיוחסים שיצאה מבודפשט לשוויץ. אני חושב שהמקאמרי עושה עוולה חמורה להיסטוריה, לאמת, להגינות התיאטרלית, ליושר האינטלקטואלי, בכך שהוא קוטע בצורה מלאכותית קטע אחד, וגם אותו הוא מביא באופן חד צדדי, ומוחק פרשיות חד משמעיות שנפסקו פה אחד על ידי בית המשפט העליון בהרכב של 5 שופטים. שמואל תמיר, עורך דין צעיר ומוכשר, בחר לסנגר על גרינוולד ולקטרג על קסטנר ועל מפעלו. קסטנר, טען תמיר, היה שותף לקנוניה שהביאה להצלת המעטים, המיוחסים, תמורת הפקרת הרוב. לא הצלחתי להשתכנע בעובדה שקסטנר עשה עסקה עם אייכמן, שמשמעותה קסטנר מסייע לאייכמן בהשמדת יהודי הונגריה, תמורת הצלת משפחתו,
קרוביו, ידידיו ועוד קבוצות סמליות כפי שניתן על ידיך במשפט. לא, אני לא עמדתי על הצלת המשפחה. זה היה דבר טבעי, מובן מאליו, ומזה לא, פעם לא עשיתי מזה. כן, אבל עניין הרכבת כולה הוצג במשפט, זאת הייתה המתנה שקסנר קיבל מאייכמן, בתמורה לשיתוף הפעולה שלו בהשתקת הידיעות על אושוויץ, ובכך שבעצם בפועל הוא סייע לגרמנים. שהגרמנים עצה להם הדרך מפני שהרוסים התקרבו והארצות בעלות הברית התקרבו מדרום, ועצה להם הדרך, ואייכמן אמר פה לא תהיה ורשה שנייה, והם היו צריכים שיתוף פעולה מפני שהיה להם כוח אדם מוגבל, והם חיסלו בקצב של 12 אלף ליום חצי מיליון יהודים, ולצורך זה היה להם הכרח בשיתוף פעולה של יהודים מבפנים. נכון. אתה מציג כרגע את עמדתו של אייכמן, וזאת הייתה באמת עמדתו של אייכמן, שהוא היה זקוק למשתף פעולה מטעם יהודי שיסייע לו בדברים האלה. אבל הדברים האלה, וקסנר היה פיקח ושנון, והוא בדיוק ראה מה עושים בו. נכון. אני לא מסוגל, אני לא יכול ללכת עוד פעם אל קרומה. את חושבת שסתם ככה מתלבשים יפה והולכים לגסטאפו? אני לא חושב שאני מסוגל לעמוד בעוד פגישה עם אייכמן. כל פעם שאני נכנס אליו, אני לא יודע אם אני אצא משם חי. לא יכול לסבול איך הוא עומד מולי מעשן, אני עומד בצד כמו, לא יודע מה לעשות עם הידיים שלי. ברגע שהוא מוציא לעצמו סיגריה, תעשה כמוהו, תוציא גם אתה סיגריה. רק אל תחכה שהוא יציע לך אש. רג'ה, או שאנחנו באים בפניו כשותפים שווים לעסקה, או שאין לעסקה הזאת כל ערך. אתה היחידי שיכול לעמוד מולו. אתה היחידי. אני לא יכול. אני לא יכול לשחק יותר את המשחק הזה. אני לא מסוגל. במקום שאנשים ידעו לי על הראשון יותר, הם מפיצים שמועות שאני מחלק אותם לכל מי שאני רוצה. אנשים מתנפלים עליי ברחובות. זה לא נכון. להפך, אוטו בעצמו אמר לי שבלעדיך אי אפשר היה לארגן את הקבוצה הזאת. לא, אבל אנשים מתנפלים עליי ברחובות בגלל הראשונות הללו. הם ידעו שהשגתי עוד ראשונות נוספים, הם יעשו מצור סביב הבית שלי. פגש אותי יהודי ברחוב, אומר לי, קסנר, קסנר, המשטרה מחפשת אותי, אם לא תיתן לי רישיון, אני... מה אני יכול להגיד לו? למה אני צריך להחליט על זה? למה אני צריך להחליט על זה לבדי? למה אתם התנפלתם עליי, כולכם? זרקתם את כל עבודה המלוכלכת עליי והסתלקתם. תבחרו מישהו אחר שיואל, יואל, יואל, אוטו. אני צריך... את שלי עשית, אני רוצה קצת מנוחה, קצת שקט. אם עשו לי כל האנשים הללו, אני לא רוצה לראות יותר אף אחד. אנזי, רגע! הקשר עם הנצים מגיע לסיאו היום עם הצעת סחורה תחת דם. אותה מציע אייכמן ליואל ברנט, שותפו של קסנר למסע ומתן. ובין זיין, צימר עם הוטל מג'סטי גברכת. Das war ebenerdig. Zwischen Vorzimmer und Zimmer in der Türöffnung stand ein Tisch. Ich kam bis vor dem Tisch. Eichmann stand davor, spreizbeinig, die Hände in den Hüften gestemmt und schrie, möchte sagen, bellte mich an. Sieh's! Wer ich bin? Ich, aber die Aktion. Und er sagte dann, Europa, Polen, Tschechoslowakei, in Österreich durchgeführt, jetzt täte Ungarn an die Reihe kommen. Er hätte mich rufen lassen, um mir ein Geschäft vorzuschlagen. Er war bereit, mir 1 Million Juck zu verkaufen. Weiter für Blut, Blut für Weiter. כן, רובה שטומבנפירה? אני מוכן למכור לך 1 מיליון יהודים. מיליון? מכל מקום שיש בו עדיין יהודים. אסוף אותם בהונגריה, פולין, צ'כוסלובקיה, טרזנשטאט, אושוויץ, מכל מקום שתרצה. אתה תבחר. דם תמורת סחורה, סחורה תמורת דם. מה אתה אומר? אני לא מאמין יותר לשום הצעה של הגרמנים. עוד היום נודיע על פירוק היודנראט.
כבר שלחנו מברק לנציגי הסוכנות באיסטנבול, אדוני. הם קיבלו את ההצעה הזאת מיד, הדוקטור חיים ויצמן בעצמו. המנהיגות היהודית בבודפשט מסרבת לשתף עמו פעולה בביצוע העסקה הדמיונית. תסלח לי, קסטר, אינני יכול להיות שותף להתלהבות שלך. אינני מאמין שוויצמן מסוגל לבצע את העסקה הזאת. ופחות מזה, אני מאמין בקישורה של יואל ברנד. דווקא בגלל הספקות האלה אנחנו חייבים לעזור לו, אדוני. אין לנו ברירה, איכמן בחר בו. אם תיתן לו אישור שהוא פועל גם איתם, יהיה יותר תוקף לשיחות שלו. מה אדוני מפסיד? אני לא אתן אישור למשהו שאינני מאמין בו. אנחנו לא נעשה יותר עסקאות עם השטן. אתם לא תעשו יותר עסקאות עם השטן? הלא אני הוא זה שדופק כל יום על הדלתות שלו. בגרון שלי הוא אוחז בציפורניים שלו. אני הוא זה שצריך להשפיל את עצמי בפניו. אני נדבק בזוהמה שלו כשאני בא אליך ומציע לך הצעות בשמו. אני, לא אתם. אבל כשהוא מציע לשחרר יהודים, אני מוכן לעשות איתו עסקאות. אני מוכן לעשות איתו עסקה אפילו בשביל יהודי אחד. וכשהוא בא ומציע לשחרר מיליון יהודים, מי אני שיגיד לא עושים עסקאות עם השטן? אתם, שמנהיגים את היהודים הללו, מי נותן לכם זכות לומר דבר כזה? מי נותן לכם זכות לדחות הצעה כזאת? לא עושים יותר עסקאות עם השטן. מיקי, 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 ביקשנו לא לרדת. כל הטקסט עשו על מכות, בואו נראה את זה רגע. פשוט, לא נסדר כאן מכות כאן. חבל על ההורה הדין שלך, את תצליעי הרבה שנים אם לא תדברי. קסנר והנזי בלנד נאסרים על ידי הפולשת ההונגרית, נחקרים, מעונים, אך שומרים בעקשנות על סוד קשריהם עם צמרת האס-אס. מה יקרה לשליחות של ברנד אם תיעלם? תחשוב על כך. אני מוכן להבטיח לך בכתב שהוא ישוחרר מיד אחרי החקירה. בעזרת האס-אס הם גם משתחררים מן הכלא. מצב פרדוקסלי שנשגב שוב לחובתו של קסנר במשפט ב-1954. יש לך רבע שעה לנוח עד שהילדים שלך יגיעו. כדאי שתראי טוב לקראתם. במקום להציל יהודים אתה קונה נעליים ביחד עם הגרמנים? יום אחד עוד יקום פטריוט יהודי ויתקע לך כדור בראש. ההונגרית צריכה לרדת. אז ירדה? אז אתה יודע מה, כשאני אתחיל את המוזיקה וזה אתה תוריד, בסדר? קסנר ממשיך בפגישותיו העסקיות עם ראשי האס-אס. 10,000 דולר עבור 200 רישיונות, לפי כל כללי החשבון שאני מכיר, קסנר, זה יוצא 50 דולר לגולגולת. נכון, לילי? במהלך העסקאות מבטיח קסנר לסנגר על אנשי האס-אס לאחר המלחמה. לא, הלפתנו על חשבון הבית. קסנר יעמוד בהבטחותיו. הפשטידה שלי נמצאת בהמבורג, אני לא יכול להיות בררן בלפתן. יש לי בידך. קסנר, לא יכולת למצוא לי מישהי שמבינה גרמנית? כן, אבל היתרונות האחרים שלה, אדוני, בולטים מאוד. התשובה מאוד נבונה, קסנר, אבל זה לא מספיק. אנחנו יכולים לעזור זה לזה, קסנר. אני מניח שאחרי המלחמה ינסו כל מיני גורמים לפשפש במה שעשינו ליהודים. אני אתן לך את 200 הראשונות, אתה תיתן לי איזשהו נייר. נייר? למשהו קטן פשוט. אני רוצה שתכתוב בו את כל מה שעשיתי בשבילכם. והעיקר, שהכוונה תהיה ברורה. האם אתה מבין אותי, דוקטור קסנר? בהחלט, אדוני. כשנקבל את הראשונות, תקבל את הנייר. ביטר, רז'ל. איש לי ביטר. אני מבושה. לא, לחייך הקסנר. הצלחת העסקה. קסנר הציל מעונש. פושעי מלחמה הגדולים ביותר, משמידי יהודים הגדולים ביותר באופן שיטתי בנירנברג ב-1947. כשהוא היה איש חופשי, אחרי המלחמה, כשהייתה לו בחירה. הוא נתן תצהירים כוזבים, ובית המשפט העליון על חמשת שופטיו אישרו שהם היו כוזבים, שמה שהוא אמר על קורט בכר, על קרומאי, הוא כוזב, הוא לא אמיתי, והוא עוד עשה זאת בשם הסוכנות היהודית והקונגרס היהודי העולמי, ובשם ההסתדרות הציונית, ללא סמכות,
וזה ההסבר היחידי שיכול להיות לכך הוא שיתוף הפעולה שלו עם הנאצים בתקופות קודמות. אבל אדם שסרח, אדם שסרח בסוף ימיו, כן, אדם שסרח בסוף ימיו ועשה מעשה חיובי בראשית ימיו, אז בגלל זה הכל נניח. האם זה מוכיח שהוא שיתף פעולה עם אייכמן ביודעין, ואתה ציינת את זה? הראיות שלנו שהוא שיתף פעולה ביודעין היו למחביר, אבל באה התופעה הנוספת. עליה אנחנו לא מתחילים. ועליה... והיא מוכיחה בסך הכל, הדבר הזה מוכיח בסך הכל על פגמים שונים בשיעותו של קסטנר. אנחנו מדברים על איזושהי תופעה שמעסיקה אותנו, הנושא של כצון לטבח. הדימוי הזה של המורדים בגטו ורשה מצד אחד, ומולם אנשים שפעלו בדרכים, בעשרות דרכים אחרות, ביניהם דרכים שהיית חייב ומה שנקרא לטנף את עצמך, ובמקרה של קסטנר, ששוב, דמותו במחזה היא דמות שנויה במחלוקת, דמות שפעלה עם הנאצים בשיתוף פעולה מלא במקרה, כמו שאנחנו מביאים אותה, להצלה של מקסימום יהודים. בעלך כבר עשה עסקאות כלכליות עם הגסטאפו בעבר, נכון? כן, אדוני. הוא נתן להם כסף? כן, אדוני. כמה? אני לא יודעת. המשטרה ההונגרית אינה מרפה. אשתו של קסטנר נאסרת, בתקווה שהיא תחשוף את סוד הקשר עם האס-אס. עסקה כלכלית גדולה במיוחד. אני מציע לך לאמץ את זיכרונך, זה עשוי לעזור לך. במהלך החקירה נודעים לה פרטים על הקשרים האפלים בין בעלה לבין אנשי האס-אס. לא. לא מדובר ב$100,000, אלא הרבה יותר. אגב, בעלך כבר התחיל לבזבז את הכספים שהוא הרוויח בעסקה הזאת. אין לו כספים. אף פעם לא ראיתי אצלו כספים. אין לו כספים? אז איך זה שהוא מבלה ערב-ערב במועדוני לילה? איך זה שהוא משחק קלפים עם האופשטרומפיר ויסליצני? ואתמול בלילה הוא הפסיד אצלו $16,000? איפה הכסף הזה? לא ידעתי שהוא מבלה במועדוני לילה, הוא לא סיפר לי. ובעוד כל מיני מקומות. איזה מקומות? אל תעשי הצגות. יותר טוב שתדברי, אחרת אולי בכלל לא תגיעי למשפט. אדון הזה לא מתלוצץ. אנחנו חייבים לדעת באיזה עסקה מדובר. עסקאות כאלה בזמן מלחמה עם בגידה, ואם את לא תגלי לנו כל מה שאת יודעת, את תהיי אשמה בבגידה הזאת גם כן. אני לא יודעת כלום, באמת שאני לא יודעת. אני אקח אותה למרתף. לאחר החקירה, מתיחה בודיו, אשתו של קסטנר, האשמות קשות בבעלה. הוא חושב שהוא גיבור לאומי, שהוא מציל אנשים, הוא חושב שיבנו לו אנדרטה. חילה. מי הכניס לדברים כאלה לראש? על מה את מדברת? על מה אני מדברת? אני מדברת על העסקים המלוכלכים שלך, ועוד עם מי? עם הגרמנים הכי גרועים, עם הרוצחים הכי מטורפים. כל הימים אתה מסתובב להם בין הרגליים כדי שיזרקו לך העצמות. ככה עוזרים, ככה מצילים, אחר כך אתה עוד מבלה איתם בלילות, משתכר איתם. אוספים זונות מן השוק ועושים איתם מסיבות עד הבוקר. ואל תגיד לי שאתה לא נהנה מזה. גיבור לאומי, תינופת. ואחר כך אני באה הביתה ומוצאת אותך עם האישה ההיא. ממש נורא, נורא. זה נורא, זה נורא. נורא, נורא. ממש נורא. השחקנים מתקוממים. הם מבקשים להגן על קסטנר. גיבור לאומי, תינופת, נקודה. זה, אחרי זה אתה עושה שני קווים ואתה אומר, זה מה שהמחזה רצה להראות. המחזאי, כך הם אומרים, נותן כאן נשק בידי יריביו, תוך עיוות דמותו ומפעלו. זה נראה לי קטנוני שקסטנר יענלה שם. אבל אז אל תעשה את זה. מי יודע שזה קטנוני? אני לא מבין. כל המחזה הזה אנחנו... אבל על איזה האשמות? על האשמות שהוא מסתובב עם זונות? אז תגיד. מה זה שטויות? אבל מה? בכלל כל מה ש... איך אנחנו מתארים? מה היא אומרת? בוא נקרא מה שהיא אומרת. המחזה הקדש על הסצנה של שני עמודים. אני כצופה, אם הוא הקדיש, אם היא כל כך הרבה מדבר... אם היא אומרת מילה, זונות, היא מדברת על זה כל כך... משהו שם אמת. בסדר, אני מוכן שיגידו אפילו שמשהו שם אמת, אבל שיהיה לו תשובה, שתהיה האמת, האמת במלואה, כמו שהוא אומר, שהקהל יחליט, בסדר, אבל פה אתה לא נותן לקהל להחליט. זאת אומרת, אתה מחליט בשבילו, אז תחשוב אתה בעצמך, מי צודק יותר? היא או הוא? יש לך תשובה חד משמעית? בוודאי. שהוא צודק יותר? לא, עובדה, יש לנו תוצאות. המחזה מראה את זה, אתם מדברים על סצנה אחת, מנותק מהמחזה כולו. אם היו מראים סצנה עם זונות, שהוא יושב, יושבות לו פה על הברכיים אחד ופה על הברכיים אחד, והוא יושב עם שניהם באמצע, ובעצם אומר, מיי גוד, איזה חרא, למה אני צריך את זה עכשיו? והנאצים אומרים לו, בוא, כמה יש לך? צ'יפ או מה? יאללה, קסטנר, וזה מילא. היהודים
שזה לא בסדר. אבל אם לא רואים את זה, והיו רואים שהאיש באמת סובל מזה, שזה המחיר שהוא צריך, הוא צריך להגיד, זה המחיר שאני משלם. כן, אני יושב עם זונות, אני משחק פוקר. את חושבת שאת אשתי לא יודעת שזה המחיר שאני צריך לשלם? אני יושב ומחייך לנאצים ונהנה עם הנאצים, אוקיי? אני נהנה. אני בחרתי בזה, אני רוצה בזה. זה המחיר שאני צריך לשלם כדי שאני אוכל ללכת איתם הלאה. אחרת הם לא יקבלו אותי, אחרת הם לא ידברו איתי. ברנדט אינו חוזר משליחותו. בנות הברית דוחות כל עסקה עם הגרמנים. מכונת ההשמדה מופעלת בכל עוצמתה. עד אמצע מאי גורשו לאושוויץ 300,000 יהודים. קסטנר נכשל במשימה העיקרית, הצלה כוללת של יהודי הונגריה. הטרנספורט הם התחילו. אתמול בערב יצא טרנספורט ראשון מקישטרצ'ה לאושוויץ. זהו מיקלוש בנדק, הוא קפץ מהרכבת לפני גבול גרמניה. אתה מסוגל לספר לנו עכשיו מה בדיוק קרה? הם רימו אותנו, זה מה שקרה. הם הוציאו אותנו אתמול בערב מהצריפים והודיעו לנו שאנחנו נוסעים למחנה עבודה. אז רוב האנשים הסכימו מיד לעלות. היה לנו חודש מאוד קשה בקישטרצ'ה. אף אחד לא העלה על דעתו שיכול להיות יותר גרוע. ואם מישהו התנגד, לא האמין שנוסעים למחנה עבודה, אז הם הרגו אותו, שם לעינינו. היינו עמומים. אני קפצתי מהרכבת בתחנה אחרי ברמנבר. זה בדרך לאושוויץ. הייתי צריך לראות בכולכם. מסתירים, מסתירים, בורחים. הכלב הזה, אייכמן, לא קיים את ההבטחה שלו. הוא לא החזיק איש במקרר. מאותו היום שברנדי יצא, הוא הפעיל את התחנה. בלי סלקציה. אפילו לא הפשיטו אותם מן הבגדים שלהם. לא הפרידו נשים מגברים. הוליכו את כולם ישר למקלחות. עד שעזל הציאניד, התנורים בערו ביום ובלילה, עד שהם נזדקו מרוב חום. גיהנום, גיהנום. 300,000 איש. נשים, גברים, ילדים. מה יעשה עכשיו? יברח? יתאבד כפי שעשו אחרים? המציאות הנוראה תפחה על פניו. אייכמן דבק במטרתו. בנות הברית לא הסכימו להיכנס למסע ומתן עם הגרמנים ולספק חומרי מלחמה. לפניו היו עתה שתי דרכים, קבע בנימין הלוי, שופט בית המשפט המחוזי בירושלים, להתריע, להזעיק, או לקבל את הצלת המעטים תמורת השתקת האמת על אושוויץ. 300,000 איש. נשים, ילדים. אני רואה אותם נכנסים לתוך הבניינים הארוכים. המקלחות. הכבשנים. אני שומע את רעש הגופות הנחרחות באש. אני שומע את הצעקות. עשן. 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 קסטנר מחליט להמשיך. הוא הולך שוב לאייכמן. הוא נושא ונותן על הצלת גטו בודפשט. הוא שולח אלפי יהודים לאוסטריה ומונע את רציחתם. הוא מגן על ניצולי מחנות המוות בעת הנסיגה הגרמנית. גולת הכותרת של מעשיו, ארגון שתי רכבות, ובהן 1,700 יהודים היוצאות מבודפשט בדרכן לשוויץ. אני לא ידעתי שהוא יציל אותי. אבל אם הרי באופן רטרוספקטיבי, אני יכול להגיד, הוא הימר על חיי. מי לידינו יתקע שהרכבת הזאת תגיע כפי שבאמת, זה כפסע בין מותנו לכל אורך הדרך. כפי שאחר כך למדתי, כי חקרתי, בדקתי, הרי אייכמן עצמו התנגד לעסקה. והוא רצה בהשמדת הרכבת, כי הוא ידע שמי ברכבת, שאלה יהודים ציונים ברכבת. הוא רצה בהשמדתנו. ולכן, רק כשניצלתי, הרגשתי שאני חייב את חיי.
אבל בית המשפט המחוזי סבר אחרת. מקבלו את המתנה הזאת של הצלת המעטים תמורת השתקת האמת, מחר קסטנר את נשמתו לשטן. מי אני שאני אשפוט? אני לא הייתי שם. וזה אולי אם המחזה יצליח להעביר רק את התחושה הזאת שבתוך גיהנום כזה, איך אנחנו יכולים פה לשבת בארץ שישבנו לנו בזמן המלחמה, אני הייתי אז ילד, אבל איך ישבו ולא האמינו בכלל למה שקורה והמשיכו פה לחיות ולנהל חיים נורמליים, ושם התנהלה תופת איומה, ואנחנו יושבים פה באיזה מין אולימפוס כזה ומנסים לשפוט אנשים. אני יכול לדעת אם הדרך שלו הייתה טובה או לא. לאחר המלחמה הגיע לארץ, גאה ובטוח במעשיו ופועלו. נושא עיניו לקריירה פוליטית, מתעלם מן הקולות הרבים שערערו על מעשי ההצלה שלו, קולות שהגיעו לסיאם בדברי ההשמצה של גרינוולד ובפסק הדין. יש גבורה רבה מאוד ביכולת לעמוד בפני אדם כמו אייכמן, לנהל איתו מסע ומתן, לשמור על שפיות דעת, לעמוד במתח העצום הזה ולא לאבד את העצבים, לתת תשובה נכונה במקום הנכון ועל ידי כך להציל אדם. זה דברים שאנחנו לא רגילים להם. אנחנו רגילים שלהציל אדם זה שגבורה היא גבורת הרימון, היא גבורת האקדח, היא גבורת ההדק. ופה פתאום יש לנו גיבור מסוג אחר. לכן באופן אישי אני הרגשתי שאני מרותק לדמות הזאת. המופת למנהיגות, למפקד, לאיש צבא, שמנסים להצביע דרך קסטנר על דרך לגיטימית, הוא מסוכן מבחינה ממלכתית ולאומית מעין כמוהו. המופת שלנו, שאנחנו היום בתנאים אחרים, בתנאים הרבה יותר נוחים, בתנאים שאני לא בא להשוות אותם, המופת שכולנו, משמאל ומימין ומן האמצע, שמים לנגד עינינו, הוא מופת שונה בתכלית מן הדמות של איש שהתחיל בכוונות טובות, חצה את הקווים וגמר בשיתוף פעולה עם האויב. לאחר המשפט עמד קסטנר במרכזה של סערה ציבורית. גרינוולד דורש לאסור את קסטנר כפושע מלחמה. בסולם, בתאונה של קבוצה ימנית נכתב, קסטנר נפל, הקסטנריזם שורץ. אין גם מקום לוועדות חקירה על מי שנמצא בתוקף פסק דין מוסמך בחזקת פושע שלפי דיני ישראל דינו מוות. אני מתקשה לשחזר בדמיוני את ייסורי הנפש שעברו על קסטנר בימי המשפט. המצב הוא מצב של טרגדיה יוונית. זאת אומרת, רק אתה יכול למצוא במחזות כמו אדיפוס סיטואציות כל כך קיצוניות, כמו הסיטואציה הזו של אדם שסיכן אלף פעם את חייו כדי להציל יהודים, בא למולדתו הרוחנית, ופה מוקיעים אותו, ובא שופט ומשתעשע בחוכמה עלובה כזו כדי להוציא דין מפוצץ, שאחר כך החוכמה הזו הפכה להיות לסיסמת המרצחים. איך מרגיש אדם שדנים אותו מדוכן העדים למיטה חברתית ואפילו מיטה אינני יודע, מבלי שיהיה לו כתב אישום, שיהיה לו סנגור, ומבלי שהוא יוכל להוכיח את צדקתו. איפה קיים כדבר הזה? אפשרי לדון את מי שהוא למיטה מדוכן העדים, בלי כתב אישום, בלי סנגור, בלי משפט וכולי, שהוא יהיה הנאשם, הוא לא יהיה עד. יש כדבר הזה, אפשרי כדבר הזה. היו צריכים, ואם נתעורר חשד, היו צריכים להעביר את התיק לקטגוריה, לתת לו כתב אישום, ייקח לעצמו עורך דין שהוא בוחר בו ושיוכל להתגונן. מדוכן העדים לשלוח את מישהו למיטה על ידי פסק דין שמכר את נפשו לשטן? ייתכן בדמוקרטיה שלנו? אני בוכה, אני צועק, אני זועק. עברו עליי שנים איומות שבהן ניסיתי לשרת את עמי ולהציל לפחות חלק מאחיי שנידונו למוות על ידי הנאצים. ההיסטוריה וכל אלה היודעים את אשר קרה באותן שנים קודרות יעידו למעני. כשעליתי לארץ לאחר המלחמה
התקבלתי כאן בקרירות רבה, בלשון המתה. גורתם של אלה שנלחמו בגטאות אינה זקוקה לשבחים מפי. אם אני הייתי נספה בגטו בודפשט, גם אני הייתי נמנה עמהם. אבל קסטנר בוגד. בית המשפט המחוזי בירושלים קבע, מכרתי את נפשי לשטן. חיי הפכו גיהנום. בשלושה במרץ 1957, לפני חצות, חזרתי הביתה מעבודתי במערכת העיתון יוקלט. ליד פתח הבית ניגש אליי אדם צעיר ושאל, אתה דוקטור קסטנר? עניתי, כן. הוא הוציא אקדח, כיוון אותו לרקתי ולחץ על ההדק. האקדח לא פעל. התחלתי לרוץ, הגעתי לחדר המדרגות, נשמעה יריה. היא פגעה במעקה הברזל. המשכתי לרוץ, נשמעה יריה שנייה. המחלוקת על קסטנר, האיש ומעשיו, תימשך ודאי עוד שנים רבות. כפי ששמענו, המשפטן שמואל תמיר סבור כי מחזהו של לרנר מתעלם מעובדות יסוד הקשורות לפעולות קסטנר, בעיקר אחרי המלחמה, והן הן המפתח להבנת אישיותו ופעולו גם בעת המלחמה. ואלה הן העובדות המאשימות שמצטט באוזנינו מר תמיר. א', פושע המלחמה קורט בכר ניצל על ידי קסטנר אחרי המלחמה בנירנברג באמצעות מתן הצהרה בשבועה. חמשת שופטי בית המשפט העליון בירושלים אישרו כי ההצהרה הייתה כוזבת. ב', קסטנר ניסה להעביר לשוויץ את קרומאי, יד ימינו של אייכמן. ג', קסטנר הצהיר בשבועה לטובת גנרל הוואפן אס אס הנס יוטנר. ד', קסטנר שהה בחברת אנשי האס אס במחצית השנה האחרונה למלחמה. ואחרון, מחדלי קסטנר ביחס לצנחני היישוב, הובלת פלגי וגולדשטיין לגסטאפו והפקרתה של חנה סנש. רוב העובדות הללו עמדו לנגד עיני בית המשפט העליון, ואף על פי כן פסק ברוב של 4-1 כי קסטנר לא סייע לרצח יהודי הונגריה ולא שיתף פעולה עם הנאצים. אמר השופט אגרנט בפסק דינו, שגה דוקטור הלוי בקביעתו כי המניע שמאחורי קסטנר היה הצלת מיוחסים. קסטנר נשא עיניו בכל הזמנים למטרה של הצלת יהודי הונגריה בכללם, ואילו הגשמתה של תוכנית רכבת ההצלה נשארה תמיד רק חלק ממטרתו. אין למצוא דופי מוסרי בהתנהגותו, דברי השופט אגרנט. ועם זאת, חמשת השופטים גם יחד אישרו את אשמתו של קסטנר בדבר הגנה על איש האס אס קורט בכר. קסטנר בעין השטן, תם ולא נשלם.